נשיא ברק, חברים. שלום לכם. אני מאוד שמח להיות כאן. זו אינה הפעם הראשונה שאני בא למסגרת הזאת שלכם. לפני 20 שנה, הייתי התחילה המסגרת שלי. לפני 16 שנים, 10 שנים, באתי לבקר אתכם באור יהודה. ולאחר מכן הזמנתי אתכם, הסטודנטים שאיתם נפגשתי, הזמנתי אותם כאורחים שלי בבית המשפט, ישבנו ושוחחנו גם בבית המשפט. אני שמח להיות פה משום שאני מאוד מאוד מעריך את המאמץ שכל אחד מכם עושה כאשר הוא לומד. היה לנו בבית המשפט העליון מתמחה שהתמחה אצלנו, והוא למד משפטים לא במסגרות כמו שלכם, במסגרת הרגילה, מבלי שאף אחד במשפחה שלהם, ואשתו וילדיו, והיו לי שיחות מאוד מאוד ארוכות איתו על עליו ועל חייו, וגם פתרתי לו את הקושי שלו. אני רואה את החשיבות של הקשר איתכם, או של העבודה שלכם, בכך שאתם תלמדו משפטים, ובכך תדעו בדיוק מה שכל משפטן יודע. תהיו ביקורתיים, כמובן, על פסקי דין, או תעריכו פסקי דין, אבל תהיה לנו לשון משותפת. אני תמיד ראיתי את החשיבות בכם, בכך שאתם גשר בין עולם המשפט בכלל, עולם השיפוט בכלל, בינו לבין החיים הלכה למעשה בכלל, ובעיקר בחיים של העדות החרדיות. ואני יודע שישנה ביקורת קשה מהחוגים החרדיים על בית המשפט. גם מוצדק, וגם לא מוצדק. אבל מה שחשוב הוא שנדבר שתי לנו שפה משותפת. ואתם נושאי השפה המשותפת הזאת. היה לי קרוב אחד שלי, דברנו עליו, שהוא למד את השפה אחד המחזורים הראשונים. ואני תמיד אמרתי לו, היינה גשר, היינה גשר. ואני חושב שבכך שאתם תהיו הגשר, תהיה, יש לזה חשיבות יותר. אני רק רוצה לומר לכם, אני עצמי, נכדו של רב ליטאי, אני ליטאי, שהיה רב חשוב בזמנתה, שתי עיירות חשובות, והוא שאלה, היו שישה ילדים, וארבעה מהילדים שלו נולדו באוניברסיטה. הוא לא ראה בזה ניגוד. וכשהתחילה מלחמת העולם השנייה, ואני הייתי אז בליטא ובקובנה, הכניסו אותנו לגטו, אני מבין איפה היה הגטו, לסלובודקה. והייתי גרתי כל שנות הגטו, מהלך עשרות הישיבה של סלובודקה. ביקרתי שם לאחר זמן, כבר כנשיא בית המשפט. כשהייתי נשיא, אחד הדיינים החשובים,
אנחנו נפגשים בבית, פעם בשבועיים לבית הלשכה, הם יושבים ומחליפים דברים. באמצעותו הכרתי גם את הרב אלישיב, וגם נפגשתי איתו כמה פעמים. שניהם נבחנו בידיים, כך ש... אני עולה, גוי בעיניכם, אני יהודי. ואני קרוב ליהדות, היהדות מאוד מאוד יקרה. אני לא אנטישמי בעצמי ישראל. ואני מוכרח לומר שהדימוי, אני חושב ש... שמי אהרון שוהם, אני מוסמך כרב על ידי הרבנות הראשית לישראל ואני סטודנט שנה ב'. אנחנו נחשפנו ונחשפים לפסיקה שלך לאורך כל שנות הלימודים שלנו כאן בקריה ומחכים ומחכימים רבות, אבל עד היום לא נחשפנו להתמחות של שופט עם עולם השפיטה, ונשמח אם תספק לנו קצת תובנות מבחינת לבטים, אם היו לך ספקות או קשיים שהתמודדת איתם ואיך פתרת אותם, ובמבט לאחור, אם היו דברים שהיית נוהג בהם שונה, למשל בנושא המדובר, בנושא החוקתי, אולי יש לך מחשבות לגבי הדרך שבה הדברים התנהלו, או בכלל המהפכה החוקתית. תורת השיפוט, תורה היא. לימוד היא צריכה וכתיבה היא צריכה. אני כתבתי בימי חיי 18 ספרים. ואחד הראשונים שבהם הוא ספר שנקרא שיקול דעת שיפוט. אני מניח שאני צריך את זה. אבל הוא גם לספר ספרים. ושם ניסיתי להצביע איך השופט שוקל, איך השופט חושב, איך השופט שופט. שאלת אם יש לו לשופט ספקות, אם שאתה מוכר.
נכנס לעולם בספקות, יוצא מהעולם בספקות. וגם לאחר שנתן את פסק הדין, לפעמים יש לו ספק. היה שופט אנגלי אחד שאמר, יכול להיות שאני צודק, יכול להיות שאני לא צודק, אבל אין לי ספקות. ואילו אני תמיד אומר, יכול להיות שאני צודק, יכול להיות שאני לא צודק, אני תמיד בספק. אז האם ישנם פסקי דין שאני חושב שיש לי ספק, שכתבתי במשך השנים? הייתי 28 שנים שופט, בבית המשפט העליון. כתבתי 34,000 פסקי דין. אז אתם יכולים לתאר לעצמכם שאני מקווה שבתוך ה-34,000 יש טעויות. אני מקווה שיש שם טעויות, משום שאז לפחות זה מצביע שאני בן אנוש ולא מכונה. וכן, יש ספקות. יש גם מצבים שהם קשים, קשים מאוד. ואתה מתלבט, מה התוצאה? יש מצבים שבהם הדין הוא ברור, אבל התוצאה קשה. אתה מתלבט מה יקרה לאדם. ויש מצבים שבהם הדין הוא לא ברור. המצב ברור, אדם אשר עשה ברור, אבל הדין הוא לא ברור, ואתה מתלבט. הלבטים הם חלק מהשפיטה, אבל מה שמייחד את השפיטה הוא שיש אתיקה של שפיטה, ויש תרבות של שפיטה, ויש דינים איך להיות שופט. למשל, אם יש לך ספק לכאן או לכאן באחריותו הפלילית של אדם, אז אין לך ספק. משום שבמקרה של ספק, אז אין ספק. לכן הבעיות הקשות הוא שיש לך ספק אם יש לך ספק. אלה הם הבעיות החשובות. אז כן, היו לי ספקות. אחר כך שאלת אותי שאלה יותר ספציפית, האם לעניין המהפכה החוקתית יש לי ספקות? לא היה לי ספק כשכתבתי את פסק הדין שלי בבנק המזרחי. אני חשבתי שזהו, פסק הדין הנכון של לכתוב. אני חושב שאוי ואבוי לו לבית משפט שבכל יום שני וחמישי כותב בנק מזרחי. אבל אוי לו לשופט ולבית המשפט שמגיע אליו תיק כמו בנק המזרחי והוא נותן לו לחמוק. לכן בשעה שניתן פסק הדין של בנק המזרחי לא יהיו לו ספקות. במשך השנים, וכבר מאז בנק המזרחי עברו למעלה מ-20 שנה, עדיין אין לי ספק שפסק הדין הוא נכון, אבל אני שומע מחברים שלי ומאחרים, בעיקר מהמבקרים על הפסק, שזה לא היה נכון לעשות אותו, שהחברה הישראלית, בעיקר התרבות השלטונית הישראלית, לא הייתה עדיין בשלה לפסק הדין. פסק הדין הוא נכון. מי שקורא תלמיד שנה א' את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו מבין שיש ביקורת שיפוטית, וגם דברי, גם אם אתם קוראים את ההליכים בכנסת אתם רואים שהיה ברור לחברי הכנסת. אבל אין ספק שהוא הגיע, הם לא היו בשלים, והמעבר מדמוקרטיה פרלמנטרית לדמוקרטיה חוקתית הוא לא מעבר פשוט. ולכן אני גם אני שואל את עצמי, אולי היה יותר בריא שלא היינו, לא היינו פוסקים בבנק המזרחי. היום לא היינו יכולים לתת את פסק הדין הזה, שום אופן. היום זה עולם אחר. ולכן, בסופו של יום, אני לא מכניס את בנק המזרחי לתחום פסקי הדין שיש לי בגינם ספק. אני חושב שזה פסק דין נכון. יכול להיות שהוא ניתן טרם זמנו מבחינת הבשלות, הבשלות של החברה הישראלית, יכול להיות. אגב, היום התוקף של בנק המזרחי לא נתון למחלוקת פוליטית. אולי יש חבר כנסת אחד או שניים שאומרים שלא, שאין ביקור, לא צריכה להיות,
שום ביקורת שיפוטית, מעטים מאוד. הרוב מקבלים את בנק המזרחי. אני לפחות מקבלים את נשבת התזה שלי, שהכנסת היא לא רק רשות מחוקקת, אלא היא גם רשות מכוננת, ולכן היא יכולה לכבול את עצמה וכיוצא בהם. לכן נדמה לי שבנק המזרחי היה נכון אז, ולכן הוא גם נכון היום, אבל הוא היה קשור בהרבה סבל, בהרבה מאבקים ובהרבה עינויים. לי היו שערות לבנות בגיל צעיר. עכשיו יש לי שערות לבנות, זה בסדר. והם באו לי בגלל הביקורות האלה של בנק המזרחי ושכמותו. לא יודע אם עניתי לך. תודה רבה. שמי יעקב ביטון, אני עורך דין, בוגר ומתרגל בקריאה האקדמית אונו. רוצה להתייחס לסוף דבריך קודם. אמרת שהציבור החרדי רואה אותך כאנטישמי, גוי, תדמית בתקשורת. אני רוצה לומר לך, זאת התדמית שלך גם על הציבור החרדי מהתקשורת. אני חונכתי וגדלתי בציבור החרדי. אני יכול לומר לך את זה גם בשם הרבה שנמצאים פה. לא חשבו, אפילו לא בכיוון. התדמית הזאת היא כחלק מפוליטיקה שאתה ודאי מכיר. אז תנוח דרך בעניין הזה. שאלה בהקשר דווקא של הדמוקרטיה החוקתית, כפי שכינית אותי. היה לנו את ראשית ביטול פסקי הדין, שנות ה-60, ברגמן ופסק הדין של בנק המזרחי. בשנה שעברה ניתן פסק דין של בית משפט העליון בעניין התקציב הדו-שנתי. השופט רובינשטיין כותב, מסתמך על מאמר של אדוני, שגם אם הכנסת תחוקק או תעשה שינוי בחוק יסוד, בהליך חקיקה רגיל ומלא ותקין, עדיין זה יהיה פתוח לביקורת שיפוטית של בית משפט בהתאם ליסודות וערכי המשטר הדמוקרטי. אני בטוח שאדוני יסכים כך, כי נאמר בהסתמך על דבריו של אדוני, השאלה איפה באמת נמצא הגבול להתערבות השיפוטית בחקיקה של הכנסת, וכמובן זה כרסום בהפרדת הרשויות. השאלה איפה לפחות אתה מסרטט את הגבול הזה של התערבות בית משפט בחקיקה? תודה. טוב, המצב הטבעי הרגיל לאחר בנק המזרחי, לפני בנק המזרחי, זה חריג לגמרי, היה במקרה של סעיף 4 לחוק יסוד הכנסת עם הבחירות, אבל כפוף לכך המצב הרגיל היה שאין ביקורת שיפוטית. ואז באה הביקורת השיפוטית, והמצב הרגיל והטבעי לביקורת שיפוטית היא מה שאני מכנה תורת שלושת השלבים. כלומר, א', האם חקיקה רגילה פגעה בזכות חוקתית? אם התשובה היא כן, כלומר זכות חוקתית נפגעה, שאלה מספר שניים, האם הפגיעה היא גם הפרה, כלומר פסקת ההגבלה? ואם התשובה היא שלא מתקיימים תנאיה של פסקת ההגבלה מידתיות, עוברים לשלב השלישי, הוא שלב הסעד החוקתי. אז זאת היא המסגרת הרגילה. אתה, השאלה שלך מתחילה כאן, היא שואלת בעצם, אוקיי, זה לגבי מצב שבו זכות חוקתית נפגעת על ידי חוק רגיל. מה הדין אם זכות חוקתית נפגעת לא על ידי חוק רגיל, אלא נפגעת על ידי חוק יסוד חדש? האם גם כאן ישנה אותה ביקורת שיפוטית שאתה דיברת עליה מקודם, או שיש מגבלות אחרות, גבולות אחרים, וכן, מה עם הגבולות האחרים? והעמדה שלי היא זאת, כאשר זכות חוקתית נפגעת על ידי חוק יסוד, אין מקום לבחון אם חוק היסוד הפוגע הוא מידתי או לא מידתי. לדעתי, פסקת ההגבלה לא חלה פה בכלל. פסקת ההגבלה אומרת, אין פוגעים בזכויות שלפי חוק יסוד זה, אלא בחוק. בחוק בהקשר הזה, מידתי. ובחוק בהקשר הזה הוא חוק רגיל, ולא חוק יסוד. ולכן אין צורך לבדוק אם חוק היסוד הפוגע הוא מידתי או לא מידתי. הוא יהיה חוקתי גם אם הוא לא מידתי. שלב א'.
עכשיו, האם משמעות הדבר שחוק יסוד שפוגע בזכות חוקתית יהיה חוקתי, יהיה תוכנו אשר יהיה? זאת בעצם השאלה שלך. ואם לא, מהם הגבולות? השאלה הזאת התעוררה בכל העולם. אנחנו לא ראשונים שבהם השאלה הזאת התעוררה. אני כתבתי על בשאלה הזאת מאמר לפני כ-15 שנה. מאמר שנקרא תיקון חוקתי שאינו חוקתי, בספר בח. ושם הבאתי את כל הפסיקה, ויש פסיקה בעיקר, פסיקה מאוד מאוד חשובה מהודו, ופסיקה ממדינות אחרות שבהם הבעיה הזאת התעוררה. ולעניין זה יש שתי קונסטרוקציות משפטיות. אתם יודעים שאני איש הקונסטרוקציות המשפטיות. אז יש שתי קונסטרוקציות משפטיות שעל פיהן ניתן להסביר את היכולת, את העילה של ביקורת שיפוטית על חוקתיות חוק יסוד שפוגע בזכות חוקתית. המשותף לשתי האפשרויות האלה הוא שאלה מקרים חריגים מאוד. זה לא היום-יום. זה מקרים יוצאים מגדר הרגיל. אם ביקורת שיפוטית רגילה היא פצצת אטום, אז זאת פצצת מימן. בדרגה הגבוהה ביותר. אבל ישנם מצבים כאלה. והלוואי ולא נגיע אליהם. משום שלעיתים קשה לבית משפט לשרוד אחרי שהוא מפעיל את הפצצה הזאת. ופה יש שתי קונסטרוקציות משפטיות. אחת שפיתחתי במאמר הזה לפני 20 שנה, והיא צודתה במספר פסקי דין, ואחת שפיתחתי לאחרונה, בכתיבה האחרונה שלי. הקונסטרוקציה הראשונה אומרת כך, כאשר חוק יסוד מתקן חוק יסוד קודם, המוסד של תיקון חוקתי אינו המסגרת המתאימה לכתוב חוקה חדשה. כדי לכתוב חוקה חדשה צריך סמכות מכוננת חדשה, ולא לעשות שימוש בתיקון חוקתי. ולכן התפתחה פסיקה כאמור במדינות רבות. יצא עכשיו ספר של כותב ישראלי כ-30-40 מדינות ששם זה קיים, כבר אנחנו לא ראשונים, שבהם נקבע שאם התיקון החוקתי מביא לידי, פוגע בתפיסות היסוד שעליהן מונחת החוקה, הוא אינו חוקתי. כלומר, המבחן פה הוא מבחן האם יש פה פגיעה במבנה הבסיסי, ב-basic structure, במבנה הבסיסי של החוקה. יש לך חוקה, יש לך מבנה בסיסי, אתה לא יכול על ידי תיקון לשנות מבנה בסיסי. אתה רוצה לשנות מבנה בסיסי, עשה חוקה חדשה. אז זה הקו, הגבול לפי המודל הראשון. הגבול לפי המודל השני הוא זה. אני פיתחתי את זה בכתיבה שעוד לא הגיע לבית המשפט העליון, ושוב, הלוואי ולא תגיע, והיא מתבססת על הכרזת העצמאות. בהכרזת העצמאות, על פי הגישה שלי, הכרזת העצמאות, בעיקר החלק, החלק שבו שהוא חלק של עקרונות, זכויות האדם השונות, העלייה לארץ וכדומה, כלומר גם ההיבט היהודי וגם ההיבט הדמוקרטי, כאשר הכרזת העצמאות כאשר היא קובעת שהכנסת יהיו בחירות ותיבחר אספה מכוננת שתעשה חוקה, אז הכרזת העצמאות אינה החוקה, כפי שבית המשפט קבע, אבל הכרזת העצמאות קובעת את התנאים שעל פיהם צריך לפרש את הסמכות של האספה המכוננת. היא לא חוקה, יש רק חוקה אחת, והיא החוקה שהאספה המכוננת תכונן.
אבל ישנם, אבל כשם שהעקרונות של הכרזת העצמאות הם עקרונות שמשפיעים על פיתוח המשפט המקובל הישראלי, כשם שהם משפיעים על פרשנות חקיקה רגילה ישראלית, כשם שהם משפיעים על פירוש חוקי היסוד עצמם, לרבות זכויות האדם, אבל זה יש הוראה מפורשת בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. ככה נראה לי כטבעי שהעקרונות של הכרזת העצמאות גם יפרשו, רק כפרשנות, את היקף הסמכות של האספה המכוננת. על פי הגישה הזאת, אין לאספה המכוננת, כלומר מי שעושה את חוקי היסוד, סמכות ליצור חוקי יסוד שפוגעים בעקרונות היסוד של הכרזת העצמאות. כלומר, אם תבוא מדינה חד-לאומית, לדוגמה, וזה מה שעורר אותי, לכתוב את המאמר הזה, אם תבוא, יבוא חוק יסוד ויאמר, אנחנו לא חדלים להיות מדינה יהודית, אני חושב שהם לא יכולים לעשות את זה. בשביל זה צריך לעשות אספה חדשה. בשביל זה צריך לבחור גוף חדש, שהוא יעשה את זה. אבל במסגרת הגוף שיש לנו היום, אני לא חושב שזה אפשרי. מה אם כן הגבולות? בעוד שהמודל הראשון, הקונסטרוקציה הראשונה, הגבולות הם שאתה לא יכול לפגוע במבנה הבסיסי של החוקה, הקונסטרוקציה השנייה היא הרבה יותר צרה. אתה לא יכול לפגוע בעקרונות היסוד של הכרזת העצמאות, שהם מקובלים על כולנו. מקובלים על הרוב. וכתוצאה מכך, וזה הולך, גם אם הפגיעה היא באופי היהודי של המדינה, וגם אם הפגיעה היא באופי הדמוקרטי של המדינה. ואני לא מדבר על פגיעות של מה בכך, אלא פגיעות של, והן פגיעות מהותיות, שבעצם הן מחרסמות את הבסיס שלהן היא עומדת. עכשיו, הקונסטרוקציה הראשונה של המבנה הבסיסי כבר הוזכרה במספר פסקי דין, ואני חושב שהיא מקובלת על בית המשפט העליון. הקונסטרוקציה השנייה לא הוזכרה עדיין, משום שהיא חדשה. בהצעת חוק יסוד החקיקה ששרת המשפטים ובנט הציעו לפני כמה חודשים, הם הכניסו סעיף מיוחד שאומר שבית המשפט, שאין ביקורת שיפוטית על החוקתיות של חוק יסוד. כלומר, הם ניסו לבטל את הקונסטרוקציה הראשונה, ואני מניח שהם ירצו גם לבטל את החוקתיות של הקונסטרוקציה השנייה. אני רק רוצה לומר לכם, אני מניח שהם יודעים את זה בעצמם, השאלה הזאת התעוררה בהודו. בהודו, הסיפור בקצרה הוא זה, אחד הסעיפים בחוקה של הודו היה סעיף על זכות הקניין. מטעמים פוליטיים החליטו שצריך לבטל את הסעיף הזה, והיה חוק יסוד, כלומר תיקון חוקתי, שביטל את זכות הקניין. בא בית המשפט העליון של הודו, שהוא בית משפט מרתק, והחליט שהחוק המבטל הוא חוק לא חוקתי. על פי הדוקטרינה שאני סיפרתי לך. אז הלך המכונן ההודי והכניס סעיף לחוקה ההודית שאומר שבית המשפט העליון ההודי אינו מוסמך לבטל תיקוני חקיקה בהיותם בלתי חוקתיים. ואז קבע בית המשפט העליון של הודו שהתיקון החוקתי הזה הוא לא חוקתי. אז אני מקווה שגם אנשי השלטון שלנו יודעים את הלקח הזה. סליחה. לא, זאת שאלת המשך. אז לכן אתה שואל, האם המשמעות הדבר הזה שאי אפשר להגביל את הרשות המכוננת? אפשר, אפשר. אבל אתה לא, את הדוקטרינה אי אפשר להגביל. אבל כל, לפי הדוקטרינה הזאת, מה שאתה צריך זה פשוט אספה מכוננת חדשה. זה כל מה שאתה צריך לעשות. שאתה יכול לעשות את זה די פשוט.
אבל אתם צריכים להבין, המשמעות של בחירת אסיפה מכוננת חדשה, משמעותה בעצם לכתוב הכרזת עצמאות חדשה. נו, לא פשוט הדבר הזה, אבל זה אפשרי. רגע חברים, אנחנו נקרא כאן מהצד השני ואז... שלום, קוראים לי אסתי יוחנה, אני סטודנטית בשנה ג'. רציתי לשאול, כשאתה גיבשת את הגישה האקטיביסטית שלך למשפט, אז מה היה נקודת מוצא שלך? קודם כל אתה ראית את הערכים שלך ואת הערכים של הקולגות שלך השופטים ואתה האמנת בהם, ואז אתה מתוך זה אמרת בוא ניצור איזה מודל שיאפשר לערכים האלה להיכנס לתוך החברה הישראלית, והמודל הזה מאפשר בעצם על ידי הכלים שאתה פיתחת לאפשר להיכנס, או שקודם כל אתה ראית את המודל ואתה חשבת שזהו המודל הנכון, שכדאי שיהיה רשות אחת מרסנת החברה שלה ואיזונים מוגלמים, והאנשים שממלאים את התפקידים בתור השופטים לא היו כל כך רלוונטיים, אלא באמת מה שראית זה המודל. ולמה אני שואלת? כי אני תוהה אם נגיד יום אחד יתמנה שופט חרדי לבית משפט העליון שהוא מאוד מאוד אקטיביסט, כמעט כמוך, ושהוא ישתמש בכלים שלך ושהוא ייתן פרשנות תכליתית לכל מיני חוקים שלא זה מה שקיווית כשיצרת את מה שעשית. האם אתה תסתכל מהצד ותגיד, וואי, איזה מפלצת יצרתי, ואיפה פרופסור דניאל פרידמן שצריך אותו? או ש... טוב, אז יש לך מבוא לשאלה, ואחר כך השאלה הספציפית. אז אני אתחיל עם המבוא לשאלה. האקטיביזם שאתם מדברים עליו, הוא מעולם לא היה מודל שאני רציתי או בניתי אותו. המודל שאני בניתי אותו לעצמי ולזולתי, הוא המודל מה תפקידו של שופט, בעיקר של שופט בבית משפט עליון בחברה דמוקרטית, או בחברה יהודית ודמוקרטית, מה התפקיד שלי. ואני אמרתי, וגם על זה כתבתי בספר אחר, שנקרא שופט בחברה דמוקרטית. ובספר הזה אמרתי שדעתי היא שתפקידו של שופט משפט עליון הוא כפול. האחד, לגשר על הפער בין משפט לחיים. זהו פער שהוא אינהרנטי. החוק נוצר ומיד הוא בעצם מתיישן במובן מסוים. ואתה צריך לפרש אותו. שכל עוד הוא לא בוטל לידי המחוקק, אז הוא ממשיך. אתה צריך לפרש אותו באופן כזה שהוא ייתן תשובה לבעיות של היום. כן, התפקיד הראשון, לגשר על הפער בין משפט לחיים. התפקיד השני, להגן על החוקה ועל הדמוקרטיה. ובעיניי, שופט שעושה את הדברים האלה, ממלא את תפקידו השיפוטי. וממילא, שופט כזה, אחר כך מתעוררת השאלה באיזה כלים הוא עושה את זה. הוא צריך לעשות את זה בכלים השיפוטיים הרגילים. לא המצאתי שום דבר חדש. ואם תקריא את הפרק על אקטיביזם שיפוטי בספר הזה שהזכרתי, את תראי שאני לא רואה את עצמי כאקטיביסט גדול. כלל וכלל לא. אני גם לא רואה טעם בציון אקטיביזם. אף שופט הוא לא אקטיביסט תמיד. אף שופט הוא לא מרוסן תמיד. הרי השופט שהוא מרוסן תמיד יהיה כל כך מרוסן שהוא לא יבטל פסק דין אקטיביסטי. זה סתור מתוכו הוא. ולכן, לעניין המבוא של השאלה שלך, לא באתי עם מודל מראש, אלא באתי עם תפיסה, גם היא לא מראש, אלא היא התפתחה אצלי במשך שנות השיפוט הרבות שלי. אגב, היא התפתחה לפני המהפכה החוקתית. רוב פסקי דין האקטיביסטים שלי הם דווקא לא בתחום החוקתי. אני מחלק, אני מניח שלמדת. הייתה למשל תקופה שהאינפלציה בישראל הייתה אינפלציה תלת ספרתית. והמחוקק לא טיפל בזה. והשאלה הייתה מה עושים? ורבים מהשופטים אמרו, לירה זאת לירה זאת לירה, זה היה בתקופה של לירות, לא של שקלים. ואנחנו, כל עוד המחוקק לא אמר, אנחנו לא אומרים דבר.
ואז אני באתי ברשימה של פסקי דין, אמרתי, לא, זה נגרם פה עוול, ויש מכשירים משפטיים, לא מספיק שנגרם עוול, אבל יש מכשירים משפטיים שהם קבועים בחקיקה, שמאפשרים להתחשב בהיבטים האינפלציוניים. זה, אלה פסקי דין מאוד אקטיביסטיים, לא מדברים עליהם משום שהם לא, לא פוליטיים, אבל זה היה אקטיביזם, אני חושב, חשוב. למה? משום שהוא גישר על הפער הטבעי בין המשפט לבין החיים. אדם שמחר מקרקעין במיליון, קיבל חצי מיליון במקום, ואת החצי השנייה צריך לקבל בעוד שנה, בין אלה ובין אלה, אינפלציה תלת ספרתית, הוא מקבל חצי מיליון שאיתו בקושי הוא יכול לקנות סנדוויץ', אז זה לא מתקבל על הדעת. אז מה, אני לא יכול, אני שופט, אני מוגבל, אבל מצאתי סעיף בחוק יסוד, בחוק החוזים, תרופות, שאומר, אתה לא נותן צו ביצוע, אם זה לא צודק. לקחתי את הסעיף הזה, זה לא צודק. אוקיי, עכשיו אני עובר לשאלה השנייה שלך, אז האם לא ייווצר מצב שהגולם יקום על יוצרו? וגם פה שאלת שאלה כללית ואחר כך נתת דוגמה ספציפית. לגבי השאלה הכללית ששאלת, לא, אני לא חושב שיקום גולם על יוצרו. אני לא יצרתי גולם. אני אכבד שופטים שלא חושבים כמוני. כשאני הייתי נשיא בית המשפט העליון, מונו לבית המשפט העליון מספר שופטים שאני ידעתי מראש שהם לא חושבים כמוני. אבל אני נלחמתי על המינוי שלהם. אני אף פעם לא חשבתי שכמו ששרת המשפטים חושבת, שצריך למנות אנשים שחושבים כמוני. לא, בכלל לא. גם לא אפילו שיש להם את המודל שלי. זאת בכלל השאלה שהטרידה אותי. מה שהטריד אותי, מה שאני חיפשתי, זה את המשפטן הטוב ביותר, ועוד יותר חשוב, את המנש הטוב ביותר, את האדם הטוב ביותר, את האנושיות שבאדם. עכשיו, לגבי המקרה הספציפי, אני נלחמתי כארי למנות את הרב דיכובסקי לבית המשפט העליון. אני. וקראתי לה את הרב דיכובסקי, ודיברתי על ליבו, והוא אמר, כן, אני מוכן, אבל אני צריך להתייעץ. והוא הלך לרב אלישיב. והרב אלישיב אמר לו, והוא חזר אליי ואמר, חזקה אליי מצוותו של הרב, לא. אני הכרתי את הרב דיכובסקי היטב, הכרתי אותו דרך הפסיקה שלו. וידעתי שהוא איש חרדי, איש המאמין באמונה שלמה בהיבטים הדתיים שהוא פוסק, אבל שיש לו מקום בבית המשפט העליון. אני רוצה להגיד לך אגב, אני חושב שאני גם הצעתי לעוד אדם להתמנות לבית המשפט העליון, לדני פרידמן. הוא חבר שלי. יש דעות, יכולים לתקוף אחד את השני, אבל יש לי הערכה גדולה מאוד אל מומחיותו כמומחה במשפט הפרטי. אני המלצתי עליו, אני. הייתי הממליץ לפרס ישראל, אני הייתי הממליץ לאקדמיה למדעים, ואני מאוד מעריך אותו, הוא באמת מומחה גדול בתחום המשפט הפרטי. לצערי, במשפט הציבורי הוא לא מבין הרבה. אבל זה בסדר גמור, זה בסדר גמור. אז אני דיברתי איתו כמה פעמים, בוא לבית המשפט. והוא מטעמיו שלו, אני לא רוצה עכשיו לומר מה היו הטעמים שלו, לא רצה בכך. עכשיו זה כבר מאוחר מדי. אבל אילו היה צעיר יותר, הייתי לוקח אותו. בואו נעבור לשם. אני רק רוצה לספר לכם שהנשיא ברק, עוד כשהתחיל כל המפעל, הוא כל הזמן אמר לנו, תביאו פרחי משפט חרדים. המשפט צריך להיות לא שלנו, אלא של כולם. זה בא ממנו. אז עכשיו, אני לא מכיר את השמות, חבר'ה, אז בוא תראה, אבל בוא תדבר למיקרופון. רק תציגו את עצמכם, בסדר? תנסו לקצר, סליחה שאני אספיקו כולם. בהחלט, אני אעשה את זה בקצרה. תניר אשכנזי, משפטים שנה א', ניקח בחשבון שזה אונו, אז אם יש טעויות קטנות, אז
לא, סתם, זה מיץ עדיף. ניגש לי חדר דיקן אחרי זה. בסדר, בסדר. שנה, לא, שנה. השאלה היא כזאת, לגבי עסקת ההתגברות שדנים עליה היום בכנסת, אז בעצם בזמנו בפסק דין מיטראל, כבודו, לפי מה שהבנו בכל אופן, אז כבודו המליץ לעשות בחוק חופש העיסוק את הפסקה הזאת בדיוק. והיום, לפי מה שאנחנו מבינים, כבודו מתנגד לפסקה הזאת בכבוד אדם וחירותו. השאלה היא למה, זאת אומרת, בעצם הדבר הזה נותן חופש פעולה הכנסת להתמודד מול האקטיביזם השיפוטי שקוראים לו. וזה לא יכול לקרות כל כך הרבה פעמים כמו שמתארים את זה, שזה פגיעה בדמוקרטיה וכולי, צריך 61 חברי כנסת, זו דרישה די מוגזמת בגדול. שאלה היא מה הסיבה שכבודו מתנגד לזה. כן, תודה. אם כן, אני לא המלצתי על פסקת ההתגברות. אפשר לתלות בי הרבה מרין בישין, אבל לא את זה. פסקת ההתגברות, יש גם יהודי שאומר, אני המלצתי עליו, זה עובד במשרד המשפטים. סליחה? רק שעוד לא עשה, עוד לא סיימת את הדבר הראשון ש... לא. זה היה בעת החקיקה, הכינון מחדש של חוק יסוד חופש העיסוק, בעוד הכנסת עוסקת בתיקונים לחוק יסוד חופש העיסוק, פתאום בא העניין של חוק איסור יבוא בשר, והערה שהחוק הזה עשוי שלא יהיה חוקתי, ואז ממשלת המערך אגב, חשבה מה אנחנו עושים, ואז משרד המשפטים הציע, אחד העובדים של משרד המשפטים, אני לא הייתי מעורב בזה בכלל, הציע, בוא נכניס פסקת התגברות ונעתיק אותה מקנדה. הוא אז ביקר בקנדה, הוא אז למד בקנדה גם על פסקת ההגבלה. הוא אומר, כמו שפסקת ההגבלה ישנה, נכניס גם את הפסקה הזאת. אני לא הייתי מודע על התוספת הזאת. הם תקנו במיוחד את הצעת החוק והכניסו אותה, את התוספת הזאת. אני אז כתבתי מכתב, הייתי אז סגן נשיא, כתבתי מכתב לכנסת שעסקה בשינויים האלה, והערתי כל מיני הערות על ההצעה הזאת, אבל לא הערתי על ההצעה כולה, אבל לא הערתי על ההצעה הזאת של פסקת ההתגברות. זאת אומרת, לא האשמה שלי, זה התשובה הכללית. עכשיו אתה שואל, מה רע בזה? מה שרע הרע מתחיל לא בפסקת ההתגברות. הרע מתחיל בזה שפסקת ההתגברות היא בעצם תיקון חוקתי נקודתי. כשבית המשפט החליט שחוק היסוד, חוק רגיל, פגע בזכות חוקתית ובצורה לא מידתית, ובכל זאת הפגיעה היא פגיעה, הפגיעה נשארת, ולכן הוא בעצם מה שפסקת ההתגברות עושה, היא מאפשרת לחוק רגיל לתפקד בנקודה מסוימת, לא? לתפקד למרות מה שכתוב בחוק היסוד. אז יש בזה בעצם, למה הדבר דומה? כאילו זה היה חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, תיקון בעניין X או בעניין Y. והבעיה העיקרית שמונחת ביסוד המושגיות הזאת, יש בה כמה בעיות, אבל הבעיה הראשונה המונחת ביסוד המושגיות הזאת היא שהיא מאפשרת, שהיא מבוססת על כך שאתה עושה תיקון חוקתי ברוב קואליציוני יכולים לעשות, הרוב הקואליציוני יכול לעשות תיקונים חוקתיים, וזה נוגד תפיסה חוקתית בסיסית, ולכן כל, לא כל, אני יכול לומר כל, אבל לכן ההצעה הגדולה האחרונה על תיקונים בשאלה הזאת,
מצא את ביטויה בוועדת נאמן, שהאריק שרון כראש ממשלה הכיר, כל המפלגות היו שם, והם המליצו שכדי לתקן חוק יסוד, צריך רוב של 70 חברי כנסת. ולכן אני גם חושב, מכאן גם נובע, ואני אומר לפסקת ההגבלה, שגם פסקת ההגבלה שהיא תיקון נקודתי, גם היא צריכה 70 חברי כנסת. אני בעצם, ואני אז, כשזה יצא, ההצעה הזאת יצאה, של ועדת נאמן, אני כבר הייתי נשיא בית המשפט העליון, הלכתי לכנסת ואמרתי, אני מסכים לזה. אני מסכים לזה. ל-70 אני מסכים. אבל שימו לב, ה-70 זה לא רק על פסקת ההגבלה, ה-70 הוא על כל תיקון חוקתי, לרבות, ויש 70 על פסקת ההגבלה. ועדת נאמן הציעה עוד רעיון מעניין, והוא זה, שכל הרעיון של פסקת ההגבלה יהיה רק ל-10 שנים. ואחרי 10 שנים הוא ימות. לכל זה, כאמור, אני הסכמתי. למה שעכשיו מציעים, יש על השולחן מונחות 3-4 הצעות, הצעות אלה פשוט לא נראות לי, ואני רק אומר, מחנה משותף אחד שיש לכל ההצעות האלה, ולכן הם לא נראות לי. כל ההצעות האלה, וזה עולה ועולה מודל האנגלי, כלומר, רק כל מה שבית משפט יכול לעשות זה להכריז שחוק פוגע בזכות חוקתית באופן לא מידתי, נקודה. ובית, שאפשר להכניס פסקת התגברות רק בעניינים של פליטים. וג' שאפשר להכניס פסקת התגברות בפליטים ובעוד כמה עניינים. וכדומה. כל ההצעות האלה זה הצעות שנעשות תחת לחץ של צורכי שעה מיידיים. בעיית הפליטים, שבעצם חדלה מלהיות בעיה משפטית אקוטית. משום שבמאסר הם לא יכולים להיות. אז צריך לפתור עכשיו את הבעיה של דרום תל אביב, זה בהחלט בעיה שצריך לפתור אותה. אני כתבתי, במקום מסוים כתבתי שאני חושב שכל אחד מהתושבים של דרום תל אביב, יש לו זכות חוקתית לפיצויים על הנזק שנגרם לו. לא שצריכים לשקם את דרום תל אביב. כמכלול, כל אדם יש לו זכות לפיצויים. זה נושא כל כך כבד שאנחנו זקוקים לבדיקה יסודית שלו. לא מהיום למחר, לא תחת לחץ פליטים. אתה בא לפתור בעיה שהיא הרבה יותר גדולה מבעיית הפליטים. טוב, לאט לאט. אסיר, יש לך כוח? טוב. חבר'ה, בואו נעביר רגע לאחורה גם. חבר'ה, שנייה, בואו נעביר קצת לאחורה, לא נעים. בסדר? בואו תעמוד רק כשאנחנו נראה. כן, כן. גלעד אלון, שמעתי. הקריאה האקדמית אונו התייחדה בזה שהדגישה את המשפט לאוכלוסיות שעד לא מזמן לא היה להם את היכולת ללמוד את המשפטים. יש טענות שיש גורמים שמנסים לעצור את צעדינו בכל מיני שיטות, כמו מבחנים קשים למשפט עורכי הדין. מה דעתך על הנושא הזה שאולי מנסים לעצור את צעדינו? אני לא מבעלי אותן גישות, אני רואה בזכות ללמוד משפטים, זכות חוקתית, חופש העיסוק, אפשר להגביר אותו רק אם ההגבלה היא מידתית, והגבלה להגביר את אנשי, שיהיה מספר יותר קטן של עורכי דין, אני לא חושב שעוברת את פסקת ההגבלה, נקודה. לא שתלנו את זה. אני רק רוצה להגיד, לא שתלנו את השאלה הזאת, וגם אם אחד מהדוברים פה יגיד שיש להם תיקן מעולה, זה גם לא אני שתלתי, סתם במקרה זה קרה. כן, נכון. בוא, אתה שאתה עומד, אני לא, רק תגיד את השם. הנה. חברים, הזמן מתקצר, יש פה המון... הנשיא כל עוד אתה מוכן ואתם מוכנים, אז אנחנו יכולים עוד קצת למשוך לפני חזרה לימודים. גאולה אנטי תלפי, זה בסדר, כן. אליקום דודי מילר, שנה ב'. דיברו פה על פסקת ההתגברות, על מהפכה חוקתית. נושא אחד שלא עלה, אני חושב שזה נושא שגם היה הרבה מחלוקת,
שזה הכל שפיט. אני רציתי לשאול אותך עד כמה הכל שפיט, הכל כולל הכל, או שיש דברים שהם לא שפיטים. ואני רוצה לתת דוגמה, שאני רואה את המדרך שיושב פה ואת המחיצה פה באמצע, בפרט בימים האחרונים, בשבועות האחרונים, שעלה לכותרות בקורס צוערים למדינה, של בית משפט, על הפרדה מגדרית במרחב הציבורי. בית הדין האזורי לעבודה. בית הדין. Okay. האם סטודנטים חרדים באונו שרוצים הפרדה, האם זה דבר שגם שפיט, או בכלל באופן עקרוני השקפת עולם, וזהו, האם הכל זה כולל הכל, או שיש דברים שהם לא שפיט? כן. יש פה שאלה? אם כן. יש לכם פה שאלה? אני לא אמרתי הכל שפיט. ואני לא מאמין בזה, שהכל שפיט. אני אתן לך פסק דין שכתבתי ארוך ומלומד, שבו אמרתי שהסוגיה שהיית רואה שם היא לא שפיטה. זה היה מקרה שבו הוגשה עתירה לבית המשפט הגבוה לצדק על ידי חבר כנסת כנגד החלטה מסוימת של ועדת הכנסת. ואני דחיתי את העתירה בלי להיכנס לתוכנה או לחוקיותה, משום שאמרתי זה לא שפיט. והיכולת של בית המשפט להפעיל ביקורת שיפוטית על הערכים פנימיים בוועדה של הכנסת היא תחול רק במצבים שבהם נטען שההחלטה יש בה כדי לפגוע בעקרונות היסוד של המשטר הדמוקרטי שלנו. זה פסקים שאני כתבתי, ולכן אותי לא צריך להאשים. מאשימים אותי, אבל זה נוח, זה קליט. לא הכל שפיט. ולכן ישנם דברים שהחוק עצמו אומר אי שפיטות. למשל, בחוק החוזים חלק כללי, אתם למדתי ודאי, אומר שתוארים, ציון, שנקבע על ידי גוף מיוחד בתחרות, הוא לא שפיט. ואני הפעלתי את הסעיף הזה כמה פעמים, לא אמרתי שהסעיף הזה הכל שפיט, לא ביטלתי את הסעיף הזה. לא, הוא קיים, הוא ישנו, ואני עשיתי לתת לפירוש מצמצם כמה שאפשר. ופה באה הנקודה, דרגה השנייה של התשובה שלי. נכון שלא הכל שפיט, אבל רצוי מאוד שהמירב יהיה שפיט. משום שצריך להבין, כאשר אנחנו אומרים שסוגיה מסוימת היא לא שפיטה, מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שגם אם הסוגיה, גם אם בסוגיה הזאת הרשות השלטונית פועלת שלא כדין, בית המשפט לא מוסמך להכריע בסוגיה הזאת, ואם צריך לבטל אותה. במילים אחרות, הרעיון של לא שפיט הוא שישנה מה שאני קיניתי חורים שחורים. ואני חושב שבדמוקרטיה צריך להמעיט עד כמה שאפשר בחורים השחורים. אז אם יש הוראה מיוחדת, כמו בדוגמה שנתתי בחוק החוזים, יש גם דבר מלך על הכותל המערבי, יש הוראה דומה. ועוד הוראות אחרות, אני מקבל אותן, אין לי בעיה איתן. אבל מכאן אני חושב לא נובע שהיחס צריך להיות יחס חיובי, צריך להרחיב את ההיקף של הרשבי, צריך לעשות מה שרק אפשר כדי לצמצם. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, אני לא יודע אם אמרו לכם את זה במשפט חוקתי, במשפט הקונטיננטלי אין מושג כזה לא שווה. אין מושג כזה. כל עילה שמבוססת, או כל הליך שמבוסס על הטענה שהופרה זכות בחוק, ולענייננו זכות בחוקה, הוא שפיט. בבתי משפט עליונים ובבתי משפט חוקתיים, פוסקים בשאלות היותר עמוקות שבית המשפט החוקתי הגרמני פסק בשנים האחרונות. א', האם חיל האוויר הגרמני יכול לתת סיוע לוגיסטי בקוסובו? האם האנגליה יכולה, האם גרמניה יכולה או לא יכולה להצטרף לבנק הבינלאומי האירופאי שהוקם במסגרת האיחוד האירופאי? בית המשפט העליון של קנדה פסק ש
עסק בחוקתיות של תורת של של כל מבנה הטילים הבליסטיים הקנדיים. בתי משפט עליונים עושים את זה כדבר שביום יום. המקור המשפטי לדוקטרינת אי החוקיות היא ארצות הברית. גם שם היא מאוד מאוד מוגבלת. וזה, ומזה כמה עשרות שנים לא החליט, לא נדחתה העתירה בשל היותה לא שפיטה. אי שפיטות מוסדית. אבל משם זה בא, ואלינו זה הגיע באמצעות אמריקה, באותו פסק דין, אומלל, אני חושב שהוא אומלל, של בית המשפט העליון, ז'בוטינסקי, בפרשת, אני חושב שזה היה ז'בוטינסקי נגד, לא היה נגד ויצמן, שבהם בן גוריון התפטר, והיה צריך להרכיב ממשלה חדשה, ובן גוריון עשה ניסיון אחד או שניים לא צלח, ואז יושב ראש הכנסת הכריז שה... שולחים לבחירות. ואז הוגשה עתירה, ז'בוטינסקי, ז'בוטינסקי, ארי ז'בוטינסקי, הגיש עתירה נגד העתירה הזאת. והעתירה נדחתה משום שהיא לא שפיטה, היא עוסקת ביחסים בין הרשות המחוקקת לבין הכנסת. אני חושב שזאת החלטה, ההחלטה היא מאוד נכונה, היה צריך לדחות את העתירה, אבל לא בהנמקה הזאת. ההנמקה שהיה צריך לתת אותה, יש ליושב ראש הכנסת סמכות. היקף הסמכות שלו הוא רחב למדי. וזה מספיק, הוא הפעיל את הסמכות שלו במסגרת שיקול הדעת שניתן לו, נקודה. אחר כך ירדת עוד ברמה למטה ושאלת אותם לגבי האם ההפרדה בין של סטודנטים, אני לא מכיר את הסוגיה לפרטיה, היא שפיטה או לא שפיטה. תשאל אותי, א', היא שפיטה, אז לא רואה מה. אני לא רואה פה מה לא שפיט פה. יש עיקרון של שוויון, וצריך לבדוק האם העיקרון הזה הופר. עיקרון חוקתי, עיקרון מנהלי, ואם הוא הופר, האם ההפרה היא מידתית או לא מידתית. לכן, זה שפיט, זה נראה לי פשוט. מה התוצאה של זה? כלומר, האם יש פה עילה? אני לא יודע, צריך להיכנס לסוגיות. לא בכל עניין שפיט יש עילה. אנחנו ממש חייבים לסיים, חברים. רגע, כן. רק איפה המיקרופון? אז ככה. רק תציגי את עצמך. חלצתי, שנה בית משפטית. רציתי לשאול מי הוא האדם הסביר ועל פי מה הוא האדם הסביר, ואני אסביר או שאני אתן איזושהי דוגמה, ככה שיותר תכוון בתגובה. כבודו הזכיר את הרב דייחובסקי, וזה מיד העלה לי לראש את פסק דין 2232 בשנת 2003, או בכינויו בג"ץ בני נוער, ששם היה דיון מאוד יפה בין כבודו לבין הרב דייחובסקי, שבסופו של דבר הרב דייחובסקי היה צריך לעמוד מול השאלה האם אני מכיר בנישואים אזרחיים שהם לא כדת משה וישראל, או שאני לא מכיר בזה, ובעצם יכול להיות שיהיה חשש לאשת איש, ממזרות וכו'. כשהוא עמד מול השאלה הזאת, הוא כאדם הסביר או כשופט, היה צריך לעמוד ולהקריב אחד מיסודות מאוד גדולים בעולמו שלו ובעולמנו כיהודים, ובעצם הוא עשה איזשהו פוליטיקלי קורקט שהוא קרא לזה נישואי בני נוח, אבל בסופו של יום הוא הכיר בנישואים אזרחיים. אז אני שואלת, כיצד השופט רואה את עצמו כאדם הסביר לבוא ולעשות את ההקרבה הזאת, לא מתוך מקום של ביקורת, או באמת איך שופט עושה כזה דבר, מצליח להגיד לעצמו אני אדם הסביר, אני כרגע יכול להסתכל על כולם פה ולהגיד אני יכול לתת את התשובה בשבילכם, כי אני הוא האדם הסביר. איך זה קורה? תודה. שנים רבות באוניברסיטה אני לימדתי דיני נזיקין. אני איש של המשפט האזרחי, לא של המשפט החוקתי. ואני זוכר שלימדתי על האדם הסביר, ברשלנות אתה מגיע בשלב מסוים על השאלה מה זאת התנהגות שיש בה כדי להפר חובת זהירות מושגית וקונקרטית, ואז התשובה היא
התרשלות, כלומר התנהגות שסוטה מסטנדרט הזהירות של אדם הסביר. היה לי שיח עם הסטודנטים, מה זה אדם הסביר, ובסוף אמרתי לתלמידים, אתם יודעים מה, אני חושב שאדם הסביר זה בית המשפט. וזה גמרתי את השיעור. יפה. נו, לימים הגעתי לבית המשפט. התעוררה בפניי אותה שאלה, ואז אני ככה לעצמי אמרתי, נו, אז אדם הסביר זה בית המשפט. הסתכלתי אחורה, וזה אני. אז השאלה הזאת עמדה לפניי, ובעצם, תראי, כל התשובות שנתתי לכל השאלות הקודמות שנשאלתי על אתכם, זה אותן שאלות, זה תשובות שהן בעצם על השאלה שאת שאלת. את סיכמת את כל השאלות. השופט הסביר הוא אותו שופט שלוקח, שפועל רק במסגרות שהן לגיטימיות בשבילו. הוא לא יכול לומר, זה לא צודק ולכן ככה, אני חושב ולכן ככה, לא. זה לא. אני לא יכול לכתוב פסק דין שבו אני אומר, שקלתי בדבר והגעתי למסקנה שיש שתי השקפות, שאלתי את אשתי רעייתי שנמצא פה, שאני מאוד סומך על שיקול דעתה, אישה מאוד נבונה, והיא אמרה לי ככה, ולקחתי ככה. אני לא יכול לכתוב דבר כזה, נכון? אבל יש לי אתיקה מקצועית, יש לי אחריות שיפוטית, וכל אלה קובעים את המסגרות הנורמטיביות שבתוכן אני עובד. ואני עושה ככל יכולתי להגיע לאותו פתרון שעון בלנס יש בו איזון בכל האינטרסים הנוגעים לדבר. זה מה שאני עושה. ואם בתשובות שנתתי לכולכם, מיכל, אני שכנעתי אותך או לא שכנעתי אותך, אז זה מה, ככה עובד שופט. אני לא עובד ככה. איפה הרוח? לא. אני לא שואל מה כל מיני משאלי דעת קהל אומרים. לא. היה לפניי, הייתה בגללי התקהלות של כ-400 אלף או כדומה מספר של אנשים שלכם, זה לא השפיע עליי, כי הוא זה לשנות את דעתי. לפני ההתקהלות הזאת בא אליי אחד הרבנים שעמד בראש ההתקהלות. הוא אמר לי, אבל אם אתה תעשה ככה וככה וככה, אז לא תהיה ככה, לא תהיה האספה המכוננת הזאת. אמרת לו, סליחה, אני לא יכול לעשות את זה, צר לי. אני גם מבקש שלא נמשיך לדבר בנושאים האלה. לכן זאת תהיה התשובה שלי. לגבי בני נוח, כפי שאת אמרת, היה פה דו-שיח ביני בין הבג"ץ, לבין בית הדין הרבני הגדול והרכב חזק מאוד אגב, שהיה הראשון לציון אני חושב, ורב שרמן אם אני לא טועה, ודיכובסקי, זאת אומרת היה הרכב חזק מאוד, והם נתנו פסק דין שאני רואה אותו כאחד מפסקי דין, ואני מיד אישרתי אותו, שאני רואה אותו כאחד, מה פעם שאישרתי, לא אישרתי, אני דחיתי את העתירה, לא אני נתתי פסק. אם אני הייתי נותן פסק דין, הוא לא היה שווה שום דבר. אבל הם נתנו את פסק הדין, ואני דחיתי את העתירה. ואני חושב שזה אחד מפסקי דין החשובים ביותר שניתנו על ידי בית הדין הגבוה. אני מדי פעם שואל מה קורה עם פסק הדין הזה בבתי הדין הרבניים, האם הם הולכים לפי הפסק הדין הזה או לא הולכים. משום שיש פה מצב מאוד מאוד מעניין ביחסים בין פסיקה של בג"ץ, נניח, ובהתחלה אתה מתנגד לה, או אחר כך לאט לאט אתה שואב אותה לתוכו, אם של לחץ מבחוץ, ואם של התפתחות פנימית בתוך ההלכה עצמה. משום שאם היו לוקחים את פסק הדין הזה ברצינות, אפשר היה לפתור את בעיות קשות מאוד של דת ומדינה במדינת ישראל. בתחום הנישואים, בתחום דיני המשפחה. אפשר היה ליצור חוק נישואים אזרחי, או לפחות ברית זוגיות בישראל, מבלי שזה יעורר שום בעיה הלכתית. הנישואים הם לא דמוי, הפירוד זה לא גירושי, זה לא גט. מה שבעצם בית הדין הרבני הגדול עשה, הוא יצר משפט בינלאומי פרטי בענייני נישואים וגירושים. בין יהודים, או גם בין יהודים.
אני רואה בזה אחת הפסגות של של השיפוט. אין לך שיפוט סביר יותר מהשיפוט הזה. אגב, בפגישה הראשונה שהייתה לי עם שרת המשפטים, אמרתי לה, אנא, אל תלחמי עם בית המשפט. אני מקווה שאת המלחמה הזאת תפסידי, תעבור תקופת הכהונה שלך כשרת משפטים ולא עשית כלום. לעומת זאת, הבא אני אתן לך רעיונות, מה לפי דעתי כן יכולה להשיג, ואני אעמוד לצידך ועזור לך ככל יכולתי. א', עצמאות מערכת בתי המשפט. אתם יודעים שהיום כל מערכת בתי המשפט, כמו מערכת בתי הדין הרבניים והמוסלמים, הם מהווים בסך הכל יחידת סמך של משרד המשפטים. זאת היא עצמאות של מערכת בתי המשפט. ואני בשעתו ניהלתי מסע ומתן עם הרבנים הראשיים, הם לא רצו לבוא אליי כנשיא, אני הלכתי אליהם, כי ניסחנו לעצמנו אסטרטגיה של רשות שיפוטית עצמאית, שתכלול האזרחית, אותם, את בתי הדין הדתיים האחרים, ואנחנו נדאג לעצמאות שלנו. אמרת, קחי את הנושא הזה. אגב, את אותו נושא הצעתי לידידי דן פרידמן. אמרת לו, אתה לא פוליטיקאי, אין לך, אז למה שלא תעשה את זה? והנקודה השנייה שהצעתי לה, היא הנקודה של בני נוח. אמרת לה, תקריא את פסק הדין של בני נוח. דווקא אתם, דווקא את, שאת מפלגה דתית, תהיו אתם הגשר בין החילוניים לבין הדתיים. תעשו חוק ברית זוגיות או חוק נישואים אזרחיים, יש פה וריאציות שונות. פסק הדין הזה אומר שאין בעיה של ממזרות, ולכן פסק הדין הזה אומר שאין בעיה שנישואים אזרחיים, כאורך גם גירושים אזרחיים, ולכן ממזרות אין, הבעיות האלה לא קיימות, גם לא מבחינת ספק. ואמרת לה, אני שאני מתמצא בנושאים האלה, אני מוכן לעזור לך, אני אנסה לך את החוק הזה. לא, לא יצא מזה כלום. אנחנו ממש חייבים לסיים, אני רוצה רק לעבור, סליחה במחילה מכולכם. אתה רוצה בכל זאת רפוגל? שאלה. שאלה שאני רוצה לשאול את כל השופט, היא נוגעת הרבה מאוד לקמפוס שלנו. והאמת היא שלא רק לקמפוס שלנו, אלא לכל הקמפוסים החרדים בהם לומדים סטודנטים חרדים. לאחרונה הוגשו לבית המשפט העליון כמה מספר עתירות על הנושא של הפרדה, הנושא של קמפוסים מיוחדים עבור אנשים חרדים. אם אנחנו מסתכלים על ה-20 שנה האחרונות, מאז שהם קיימים או קצת פחות, ורואים את ההתפתחות של אלפי אנשים שהצליחו להיכנס ללימודים, לסיים תואר, להשתלב בעבודה וכך הלאה, האם זה מוצדק הדבר הזה בכלל? האם יש מקום בכלל לעתירות האלו? הרי בסך הכל אנחנו מדברים על אנשים, גם כשמדברים על שוויון וכך הלאה, האנשים שלומדים בקמפוסים החרדים, הם בחרו בעצמם את הדרך הזו. זה לא שמישהו יכריח אותנו לשים מחיצה, ולכן כאילו האנשים או הגברים נמצאים בעמדה נחותה. וזה שלומדים בכיתות נפרדות, זה לא משהו שמישהו יכריח אותנו. אנחנו, זאת דרך החיים שלנו. האם לא מגיע לנו במדינת ישראל, לציבור שלנו, לחיות בדרך שלא פוגעת בנו? פעם האשימו אותנו שאנחנו משתלטים בכנסת כל מיני חוקים שלא מתאימים לציבור הכללי וכך הלאה. היום זה נראה בדברים מסוימים שבדיוק הפוך, משתלטים עלינו ולא נותנים לנו לחיות. ואני חושב שבנושא הזה הייתי רוצה לשמוע מה כבוד השופט חושב. התשובה שלי תהיה קצרה למדי. א', הנושא שפיט. יש פה טענה שהסדר זה או אחר, יש הרבה הסדרים מהסוג הזה, פוגעים בזכות החוקתית לשוויון. ולכן זה מריץ את העגלה, וצריך לעבור לשאלה האם זה מידתי או לא מידתי, ושם זה צריך להיפתר.
הרקע הזה בא כמובן השאלה שלך, נו, אז אם זה מידתי או לא מידתי. ועל זה אני משיב, כמו שאמרתי, בפתח דבריי, פעם שופט, תמיד שופט. בדברים שתלויים ועומדים בבית המשפט, אני לא מביע את זה. תודה. חברים, אנחנו נעבור רגע ברשותכם לכבד, אני מצטער אליהו, אין לנו... שתדעו לכם שאני גם באופן אישי מתרגש, זכיתי בכל כך הרבה פעמים להיות בצל של אהרון ברק, וכשאני עוצם את העיניים ושומע את הקול שלו, אני שומע בדיוק את המשפט שחלמתי שהוא יהיה. ככה המשפט אמור להיות. אם אתם זוכרים שאנחנו מדברים הרבה, הנשיא ברק, אנחנו בתקסים שלנו קוראים את הפואמה שכתב מי שאתה קורא לו אחי הצעיר, מישאל חשין עליו השלום, שהוא כתב את זה לשמגר אם אני לא טועה, על מה זה אדריכל בונה בתים, אתם זוכרים את זה חברים? שוקלים שוקלים גנים, ומה יגיד בנו של איש המשפט, מה הוא יגיד? הרי אני לא יודע לשתול גן, אני לא יודע לבנות גשר, אני לא יודע לבנות בית, ואז עונה מישאל חשין, את הנשמה אתה יודע, את המצפון, אתה יודע לחוש, אתה יודע מה זה למשש צדק, מה זה ריח של אמת, מהו טעמו של חסד, ואז הוא עונה, משפטן לא יודע את כל אלה, הוא לא יודע לשתול גן פלא, הוא לא יודע לבנות בית, אבל הוא כן יודע לטבול בחסד איתו ולכתוב צדק ומשפט וחסד. ואני חושב שהיום קיבלנו בזכותך הנשיא, אני לא מסוגל לקרוא לו, הוא אומר לי כל הזמן תקרא אהרון, אני לא מסוגל, הוא הנשיא, קיבלנו בדיוק את זה, את היכולת לחוש ולנסות למשש מה זה צדק ומה זה שיפוט ומה זה חסד ומהו טעמה של אמת. ושוב, בלי להסכים נתנאל כן או לא, זה לא קשור בכלל. אני חושב שאתם מבינים מה, איך גדולה במשפט מתחילה קודם כל בגדולה של האדם. אז תודה רבה קודם כל לכבוד הנשיא. אני רוצה לומר לכם שיש מעט מאוד גאונים בבית המשפט העליון, והגאון הגדול היה מישאל חשין. נעבור.